אתם יודעים מה אתם צריכים עכשיו? עוד איזה 3-4 ילדים. נפתח פה צהרון. אולי נכין להם פתיתים ונמרח להם פיצות עם שוקולד. לא היינו משמידים את הגביש. אולי היה לנו מה למכור לממשלה. ניקי, הסיכוי היחיד שלנו כרגע לקבל את הכסף. אבל יש לכם כבר את שונה, אתם צריכים גם אותה. אף אחד לא ישלם כופר על סתם ילד שנחטף. הם הרימו את כל המשטרה ובסוף ימצאו אותו ואותך. ניקי היא לא סתם ילדה. היא הילדה של מפקדת אקו. אז מה אתם מתכוונים לעשות איתה? לא, אתם השתגעתם לגמרי. עכשיו המשחק הופך להיות אישי. זה כבר לא הממשלה והשרים והאגם ואקו. עכשיו זאת אימא שתעשה הכל בשביל לקבל את הבת שלה. אימא היא נגישה ל-20 מיליון דולר מכספי הממשלה. פשוט מאוד. שתדעו לכם שאני לא מתכוונת לשתוק על זה. מה תעשי? פושעת בדיוק כמוני. אני אשתמש בהקלטה שאת נתת לי. את מתוודה שם על הכל, את אומרת שאין לי קשר לכלום. ההקלטה הזאת כבר לא רלוונטית. זה היה לפני שהכנת לנו גביש מזויף. לפני שאקו וגודמן הבינו מיד. הסיכוי היחיד שלך זה להיות בצד שלי. את המדינה את כבר הרסת. אני לא אתן לך לפגוע באנשים חפים מפשע. את לא הולכת לשום מקום.